אז מה קורה חברים? כאן בן בעוד סרטון חדש. כאן היום. רנדום בעוד סרטון ונכון עמית, החלטנו אני, הוא ועמית ליצור צוות חדש. קוראים לצוות שלנו מעכשיו צוות רנדום. כן. אוקיי. אם אתם עכשיו בוא נצא מהחדר השחור. כן. השחור הזה. אז אנחנו משחקים בילדבורד, משחק די מפורסם, ואם אתם לא מכירים את הערוצים של שלושתנו, תירשמו, הערוצים ממש טובים. אנחנו נשים אותם בתיאור למטה. רגע, בן אני אבל מה שאתם עושים במשחק זה בונים סירות, ובין הגאון הזה בנה דבר ממש מגניב. נראה לי שם איתה, הנה. סייב לו את זה. אם אתם לוחצים בגלל המגנט זה כאילו מעיף אותך. טוב, אז בן, המטרה של המשחק זה... רק אל תלחץ שוב על המגנט, עשינו את זה, זה לקח כמה קאטים עד שזה, בגלל שאתה המשכת ללחוץ על המגנטים. אני לא ילחץ. אתה אומר לי ללחוץ. כאילו, אז מה שאמרו לעשות זה לקנות סירות, בואו נעבור את השלבים. אמרתי לך לא ללחוץ. זה שאני יודע איך לשלוט בספינה זה טוב, זה לא אומר שאתה יכול להמשיך. נעבור את השלבים. אז תגידו לנו בסרטון הבא, איזה משחק אתם רוצים שנעשה תגובה שתקבל הכי הרבה לייקים, גם בין לכולנו וגם מהצופים הנכבדים. אני חושב שהרסו לנו את המגנטים. הרסו לנו את המגנטים. לא, אז בעצם אנחנו נשחק במשחק הזה. זה מה שקורה שהרסו לנו את המגנטים. כן, זה. אני לא חושב שיש לי מספיק מגנטים. קיבלתי כסף. אוקיי, מה קיבלתי? אני לא יודעת, אני יותר טוב ממני במשחק הזה, אין לי מושג מה זה. אבל כן, בינתיים אני בין צמד רנדום. היום אני רוצה רק לבדוק את כל השמירות הרנדומליות שלי. אוקיי, נתחיל עם B. רגע, בן, איך אתה מסמן את השמירות הרנדומליות שלך? יש לי הרבה שמירות. איפה אבל? במניו, ואז אתה לוחץ על הסייבס, ואז יש סייב לסייב. שיקמת אותה, אוי לא. זה הדבר הזה, אוקיי? זה הסיבה של זה לחיות. כן, זה מה שזה עושה, זה מטורף. רגע, בדיוק אני... בן, איך אני עושה גם? רגע, בן, תן גם לי. לא, נפלתי! טוב, אז כן, אני עומד לבנות סירה משלי ולעבור בעצם את כל המסלול. זה הפואנטה של המשחק. אתה יכול לבוא שוב לפורטל? אוקיי, בסדר. ייקח לי קצת זמן. אני בא לפורטל. אוי, אותי רגע בן. טוב, עוברים על נרם. נרם אני יודע מה זה כבר, נרם אני יודע מה זה. זה בעצם כל השמירות של בן. יש הרבה יותר. כן, ואני ראיתי. את חלקם. אני חושבת שהמיטה הזאת הייתה רכב, אבל אני לא חושבת, רגע לא. הרכב היה רכב הפוך, אני לא יודע איך עשיתי את זה. רגע, איך אני מתניע? מתניע? זה לא עובד. כן, זה בהחלט רכב הפוך. ואיך אני מתניע את זה? אתה רוצה לראות איך אתה מתניע את זה? כן, מתניע. אוי, לא זה. תגיד לי. אני באה שנייה. עם הרכב ההפוך. בן, זה לא עובד. זה כן עובד דווקא.
על מה אני אמור ללחוץ? אומייגאד! אוי, אוי, לא, אוי, אני נראה לי צריך ללמוד. וואי, זה לא נראה לי כל כך הפואנטה שיש צריך לנסוע. אני צריך ללחוץ C בשביל להתקדם, זה הדבר הכי מעצבן שלי. אני צריך ל... ולא נראה לי שככה. אוקיי, נרם עברנו. את אבא... אתה אני... בטוח אוי, לא. זה טיטיטי, אני רוצה להשתמש בזה שוב שנייה בשביל טיפה מטבעות. לא, גבל שנייה. פינגול, זה כלום, אבל. כן. אני הרגע שוגרתי. מה זה היה הרגע? גבל, מה זה הטיקות האלה? אוקיי, אני כרגע מתאים את עצמי מ-complete def. אוקיי, לא משנה, אני לא הצלתי. את הטיקות האלה בסתירה שלי. המטרה שלנו זה לא לעוף, אוקיי? זה לא למות. מעכשיו אנחנו הולכים לנסות עם כל ספינה לעבור את הסוף, אוקיי? רגע, בן, אני עושה... מיניבוט קטין. מסוים, אז זה לא נחשב. מיניבוט קטן משלי. follow me. את זה אני חייב להראות לכם. רגע, בן, הם לא רואים, בסדר? בן, לא יודע, אני עשיתי פה את הספינה הכי פשוטה. אין לי מושג איך זה עובד אפילו. למה זה לא עובד? מה לא עובד? הספינה. איזה ספינה? מה שבניתי הרגע. רגע, זה סתום אני רוצה. לא מחזק. אולי. בן, אתה יכול לעזור לי? למה זה לא עובד? טוב, אני לא אשתמש בספינה הזאת שיש לנו את זה. איזה בזה, אז אני פשוט אעשה את זה. מה בכלל? חכה. לא, למה אתה לוחץ? תפסיק ללחוץ. רגע, בטעות. ואנחנו גם עומדים לעלות סרטוני מיינקראפט. ואנחנו עומדים לעלות סרטוני מיינקראפט, אבל בשרת הישרדות שאנחנו עומדים לעשות את זה כמו כל הסדרות מיינקראפט המוכרות, נייטפול, פרלמנטום וכל השאר. אז אם אתם רוצים להיות בזה, אתם בעצם תצטרכו להיות בשרת דיסקורד שלנו. יש חדר שאנחנו נותנים גישה לאנשים שרוצים להיות בשרת, ואז הם בעצם כותבים אם הם טובים, אם הם לא טובים, ואנחנו בעצם נחליט. לרוב אנחנו יכולים להעביר את כולם, זה תלוי. והסתכלו את הדבר הזה. רגע. איזה מגניב. היה בעיה טקטית. רגע, תזמן עוד ספינות. תזמן עוד שנייה, עוד ספינות. הנה, עכשיו זה אמור להיות טיפה יותר בסדר. אני אנסה להרחיק אותו. זה כאילו אתה, מה זה חבר שלך? מול כל דבר. ברו, למה? נראה לי, סירה תעבדי אוי לא, נראה לי הבנתי איך זה יכול לעבוד. כן, אני לא חושב שהוא יכול להיכנס לעצמו הזה. לא עובד גם בגלל ש... זה טומי הנדפלר. נעשה גוד לייק.
כי היד שלי מאוד תקועה פה. זה חייב לעבוד. אוקיי, לא להוסיף פה סתם, אני לא יודע למה באמת. Invisible. Yeah, bro, invisible. ועל המנוע נשים על זה. אין לי שמץ מה זה. אוי, לא, זה נפל. הוא מת. לא! ומה עשית? reset. אבל אני, מה שכן, אין לי דברים כמו שבט קשה בטירוף. yes. והנה אנחנו חוזרים, אנחנו צריכים לעבור את המכשול הזה. דרך אגב, אם שכחתם, שימו לייק, סאב, פעמון. אני עושה משהו חשוב, אוקיי? אוי, לא בטוח. תסתכלו את זה, אוקיי? חכו, הכנסתי את עצמי. רואים את זה בן. ראו אצלי. וגם הגעת, גם. אני שנייה אשר את עצמי לטים. אז אם אתם שואלים למה צירפת איתו, כי יש בזה הרבה ציוד שלי אין. חברים, זה היה סרטון להיום. לדוגמה זה. יאללה. אז כן, זה סרטון להיום, יאללה ביי. עוד